שלום, אני אלמד אתכם עכשיו איך יוצרים טפסים להורים. נכנסים לכלים בית ספריים, לטפסים ושאלונים. יש לנו כאן כפתור של יצירה, אנחנו רושמים יצירת שאלון הורים חדש. אוקיי? אנחנו רושמים את שם השאלון, הסכמה לשימוש בכלי בינה מלאכותית. אוקיי? כאן אנחנו רושמים את התיאור, יש לכם כבר את הניסוח. כאן בשאלות אתם רושמים חתימה, שם ההורים, ואז זה יבוא באופן אוטומטי אצלהם כחתימה, ואז אנחנו עושים שליחה. בשליחה אנחנו בוחרים מרשימה את הכיתה שלנו, זין אחת, לא משנה מה, ורושמים תלמידים, ונותנים לזה אישור. התלמידים יקבלו את זה, אבל גם ההורים. אין דרך אחרת. בהצלחה.